אפרופו אהבת חינם וכל זה, הערב ישודר פרק נוסף בהפוכים, סדרת הדוקו-ריאליטי שלנו. הנה זליק קרימקו שמואלביץ'. שלום לך. משתתף בסדרה מול ניר פרידמן. מול, זה נכון להגדיר? מול? כן, ביחד. ביחד וממול. היום בעצם יהיה הפרק שלכם. כן, נכון. אנחנו מופיעים בפרק רביעי עד פרק שמיני. אז פרק רביעי זה היום. מה גרם לך ללכת להפוכים? וואו, אז מישהו התקשר אליי שעוקף אחריי בפייסבוק, ואמר לי, וואלה, זליג, ראיתי שעליתי לארץ לא מזמן, ואתה גר באפרת, ואנחנו עושים תוכנית, שאנחנו רוצים אולי, יהיה לך מעניין להיות בתוכנית. אז אמרתי, יאללה, למה לא? זה ממש מעניין. אז הם בחרו בי להיות בתוכנית. עכשיו, אתה הגעת אלינו במלחמה מביתך שבארצות הברית. איפה בארצות הברית? כן, גרתי בהרי קאטסקיל, שזה שעתיים צפונה מניו יורק. זה במדינת ניו יורק, אבל... אפסטייט. אפסטייט, בדיוק. מעניין. וזה כיף? זה כפרי? זה נינוח? זה שקט? זה גן עדן, זה שקט. יש יהודים הרבה שם? יש הרבה, כן. בקיץ באים איזה 500,000 יהודים, כי יש המון כפרי נופש של היהודים, מחנות קיץ של היהודים. וואו. אבל אחרי הקיץ נשאר מזה 10,000. יש לנו 3 בתי חב"ד באזור. כן, יש... כן. פה בישראל פחות שקט. איך אתה עם המעבר? הכי טוב עם המעבר. אני כל החיים ידעתי שאני אעשה עלייה. היו דברים במשפחה שהחומים עצרו אותי מלעשות עלייה כמה שנים, אבל אני שמח מאוד שסוף סוף אני לא תייר פה כבר יש לי תעודת זהות. כן, לא הייתה לך אזרחות ישראלית עד עכשיו? לא, אני נולדתי בלנינגרד, שהיום זה פטרבורג ברוסיה. שהייתי בן שנה, המשפחה שלי היגרו לאמריקה, גדלתי בקווינס, ניו יורק, אסטוריה קווינס. גדלתי מאוד מאוד לא דתי, בוא נגיד, לא ידענו הרבה על היהדות שלנו, ידענו שאנחנו יהודים, לא ידענו הרבה. התחברנו עם חב"ד שמה, לאט לאט התחלתי ללמוד יותר עברית ולשמור כשרות ושבת, ככה. מה אתה אומר? זאת אומרת, לא נולדת לעולם של דת ושמירת... נולדתי במשפחה מאוד מאוד יהודית וגאה שאנחנו יהודים, ובגלל, בוא נגיד, המלחמה נגד היהדות בברית המועצות לשעבר, אז רוב היהודים שם לא ידעו הרבה. זה היה צנוע יותר. כן, הסביבה פחות הייתה סביבה. לא ידעו הרבה, ידענו שאנחנו מאוד תומכים בישראל, כי בישראל יושבים מיליונים יהודים, והעם שלנו, המשפחה שלנו, תמיד תומכים. וידענו שאנחנו, ידענו מה זה כמה חגים וזה, אבל שההורים שלי הגיעו לאמריקה, התחברנו עם הקהילה היהודית בניו יורק, במיוחד עם חב"ד, ואז התחלנו ללמוד יותר ויותר. ומה אתה שונה מניר פרידמן? אתה חושב, וואו. אתם הפוכים צריכים להיות. כן, צריכים להיות הפוכים. לכם אני מניח מאוד אוהבים את ישראל, כן. ורוצים בשלום ישראל וביטחונה. אני רוצה להגיד שאני חושב שבאמת אנחנו לא הפוכים. אנחנו מאוד מאוד, כל כך אהבנו את אחד את השני מיד, התחברנו מיד. קודם כל אנחנו, נראה לי שאנחנו שנינו אנשים טובים, פשוט אוהבים לעשות טוב לאנשים אחרים. דבר שני, אנחנו יהודים, יש לי נשמה יהודית, יש לו נשמה יהודית, אנחנו נשמה אחת, והרגשנו את זה מיד. ואני חושב שמאוד חשוב פה בארץ היום, שאנשים, אפילו שלא מסכימים אחד עם השני, או אפילו שאורח חיים קצת שונה אחד מהשני, אבל צריך מתיקות אחד לשני, נעימות אחד לשני, כי במיוחד העם ישראל, העם היהודי, צריכים תמיד להיות בראש שאנחנו משפחה, אנחנו לא דת, אנחנו לא סתם לאום כמו צרפת, ספרד, גרמניה, אנחנו משפחה. והנשמה היהודית, כולנו אנחנו מחוברים עם הבורא עולם, עם האבא שבשמיים. וככה הרגשתי איתו. ומקסים כזה. גם אני. איזה המשך לכל מה שהתחלנו, נכון? לגמרי. מה אתם אומרים שנראה רגע קטע מהתוכנית? בוא נראה. אני אשמח מאוד, יאללה. עוד לא ראיתי את עצמי בטלוויזיה, יאללה. שלום, אדוני. מה שלומך? שלום עליכם. חי את החלום, ואתה? אפשר לחבק אותך? יאללה, בוא. ברוכים הבאים, ברוכים הבאים. ברוכים הנמצאים. מה שמך? זליק. ניר, כן, ניר פרידמן. Nice to meet you. Nice to meet you. אתה ככה אנגלוסקסי. אני עליתי לארץ לפני 11 חודש מניו יורק. וואו, הגעת בזמן טוב. היית פה פעם?
אני לא בטוח. בשבילי זה לא הגיוני איך אפשר לחיות פה ואף פעם לא להיות במת המכפלה. כמו איך אפשר לחיות בירושלים ואף פעם לא להיות בכותל. תשמע, זה הולך להיות מרתק. הערב. הפרק שלכם משודר, נכון? כן. ואני רוצה להגיד, אני לקחתי את ניר פרידמן דווקא לחברון, שזה מקום שמחבר, חברון מהמילה חיבור, מחבר את כל עם ישראל ביחד, כי זה הסבות וסבתות שלנו, our mamas and our papas. אז אני רוצה להזמין את כל עם ישראל, וגם החברים שלנו לא יהודים, שגם החברים שלנו, גם האחים שלנו, אני רוצה להזמין את כולם לחברון, עיר הקודש, זה בטוח. יש מוזיאון מרתק בבית הדסה, מאוד מאוד מעניין, אנשים כל כך טובים, ויש כאן בית חב"ד מאוד טוב בחברון. Shout out to רבי דני כהן, בית חב"ד חברון, שעוזר לכל החיילים שלנו ולכל האזרחים. זליק, תתחיל להוציא סיורים. אתם כולם וכל ישראל, אתם מוזמנים לחברון, עיר הקודש, visit the mamas and the papas. תודה שאתה פה, ותודה שאתה עושה הסברה עבור ישראל, עבור הקהל בבית ובכלל. ותודה שעלית לפה, בזמן מלחמה, להצטרף. בניגוד לכל העם אחר, אנחנו לא בורחים מהמדינה. נכון, נכון. תודה רבה. תודה לכם. טוב, שלא יברח לנו הזמן, יש לנו 1.5 דקות לסיום התוכנית. אנחנו רוצים